אהלן חברים וברוכים הבאים למטקון צ'אלנג'. מה שיש לנו היום זה אמרף של 15 דקות שמתחיל עם 5 תרגילים אבל נגמר רק עם אחד. 5 התרגילים הם 5 הנג פאוור סנאץ', 10 רול-אפס, 15 פול-אפס, 20 וי-אפס, ו-25 דאבל אנדרס. בחמשת הדקות הראשונות אני עושה אמרף של כל 5 התרגילים. אחרי 5 דקות ההנג פאוור סנאץ' יורד ואז אני עושה 4 דקות של 4 תרגילים. אחרי 4 דקות הרול-אפים יורדים ואז אני עושה 3 דקות של 3 תרגילים וכך הלאה עד שאנחנו נשארים עם תרגיל אחד שהוא דאבל אנדרס, ואותו אנחנו עושים כמה שיותר חזרות בדקה האחרונה. תהנו.